שלום רב, מורי ורבותיי, ברוכים הבאים לעמוד היומי, דף ס"ה עמוד א', ואנחנו כזכור לכם ממש במילה האחרונה בעמוד הקודם, ס"ד עמוד ב'. להזכירנו, אנחנו דנים פה בשאלה האם דבר שהחכמים אסרו לעשות אותו ברשות הרבים משום מראית עין, יהיה מותר לעשות אותו במקום שאף אחד לא רואה, או אולי לא. ראינו את ההוראה של רב, שאמר שבשום פנים ואופן אפילו בחדרי חדרים אסור לעשות אותו. מצד שני ראינו ברייתא שממנה יש קושיה על רב בנושא הזה, ועל זה תרצה הגמרא ואמרה תנאי. זה דבר ששמענו במחלוקת תנאים דתניא. כדי לראות את הברייתא הזאת אנחנו לכן צריכים לדפדף עכשיו ולעבור לדף ס"ה עמוד א'. אומרת הברייתא, שוטחן בחמה אבל לא כנגד העם. רבי אלעזר ורבי שמעון אוסרים. כן, שם מדובר בבן אדם שהלך בשבת ונרטבו לו הבגדים, הוא הלך בגשם, כן, הלך בחורף וירד עליו גשם שוטף ועכשיו הוא עומד כולו סחוד עד לשד עצמותיו מלא במים. השאלה היא מה הוא יכול לעשות עכשיו, הוא מגיע הביתה, הבגדים שלו רטובים לחלוטין, מה הוא עושה? אומרת תנא קמא, שוטחם בחמה, מותר לו לשים אותם ככה בשמש כדי שאחרי שתפציע השמש מבעד העבים היא תייבש את הבגדים, אבל לא כנגד העם, אבל לא יעשה את זה במקום שהוא גלוי לעיני העוברים ושבים, רק במקום נסתר, כדי שלא יחשדו בו שהוא עושה כביסה בשבת. לעומת זאת רבי אלעזר רבי שמעון אוסרים אפילו לשים את הבגדים במקום שהוא נסתר מעין העוברים ושבים, מכיוון שדבר שאסור לעשות אותו משום מראה עין, אסור לעשות אותו בשום מקרה, אפילו במקום נסתר, אפילו בחדרי חדרים, כמו שפסק לאל רב. אז רואים מכאן שההוראה הזאת של רב, אכן שני מחלוקת תנאים. למחרת רבי שמעון ורבי אלעזר אכן גורסים כדעתו של רב, לעומת זאת הברייתא, כן, מה שכתוב בברייתא, תנא קמא בברייתא הזאת חולק עליו, וכך גם הברייתא דלעיל שראינו, שהתירה לצאת לטייל בחצר עם בהמה שזוג פקוק במוח תלוי בצווארה, היא כדעת תנא קמא, אבל כאמור לרב יש אילנות גבוהים להתעלות בהם, רבי אלעזר ורבי שמעון במשנה שלנו, בברייתא שהבאנו עכשיו ליתר דיוק. כן, ועוד ראינו במשנה שלנו שאישה מותר לה לצאת עם מוח שבאוזנה. אומרת הגמרא תנא רמי בר יחזקאל, והוא שקשור באוזנה. כלומר זה שמותר לה לצאת זה רק אם המוח קשור היטב לאוזנה. למה? מכיוון שאם הוא לא קשור יכול להיות שהוא ייפול ואז היא תרים אותו, אז היא יכולה לעבור בטעות ולטלטל אותו 400 ברשות הרבים. והוראה דומה ממשיכה הגמרא ואומרת, מצטטת מהמשנה, הוא במוח שבסנדלה, שגם זה מותר לאישה לצאת. תנא רמי בר יחזקאל, והוא שקשור בסנדלה. כלומר גם כאן שהמוח הזה קשור לה לסנדל, אבל אם הוא לא קשור היטב יש כאמור סכנה שהוא ייפול לה מהסנדל ועלולה לטלטל אותו ברשות הרבים. ובמוח שהתקינה לה לנידתה, גם זה אחד הדברים שהתירה המשנה לאישה לצאת, סבר רמי בר חמא למימר, והוא שקשורה לה בין ירכותיה. גם פה סבר רמי בר חמא לומר, כמו שתי ההוראות הקודמות של רמי בר יחזקאל, שגם פה דבר שמתי מותר לצאת רק אם המוח קשור היטב, אבל אם לא קשור היטב יכול להיות שהוא ייפול והיא עלולה כאמור לטלטל אותו ברשות הרבים. אומרת הגמרא לא, זה לא אותו דבר. אמר רבא, אף על פי שאינו קשור לה, כיוון דמאיס לא עטיה להטוי, מכיוון שזה מאוס, כן, המוח הזה עם התחולה שלו, היא לא תבוא לטלטל אותו, כן, את המוח הזה, גם אם הוא ייפול מידה, לכן אין חשש שהיא תטלטל אותו ברשות הרבים. פעם מיני רבי ירמיה מרבי אבא, עשתה לו בית יד מהו, כלומר שאל רבי ירמיה את רבי אבא, מה קורה למוח הזה שהתקינה בנידתה, אם היא עשתה לו בית יד? בית יד הכוונה זה משהו שיהיה מאוד נוח לאחוז בזה, בלכות היא לא רואה את זה בתור משהו זמני, אלא בתור משהו שעתיד לשמש אותה לאורך זמן. השאלה אם במקרה כזה מותר לצאת בו, אם הוא לא קשור או לא, כי יכול להיות שעל ידי כך שהיא עשתה לו מאחז כזה, אז זה אולי אומר שזה כבר לא מאוס כמו מקודם, כי יש לה מין ידית כזאת שיכולה להחזיק את זה. אז אם נאמר שזה אכן נשאר מאוס, אז מותר לצאת עם המוח הזה גם אם הוא לא קשור. אבל אם נאמר שבגלל שיש שם את הידית הזאת, זה הופך את זה ללא מאוס, אז יכול להיות שאם זה ייפול, היא באמת במקרה הזה כן תבוא לטלטל אותו ברשות הרבים, ואז יהיה אסור לצאת בו אפילו או בגלל שהוא לא קשור.
אמר לי, אז רבי אבא עונה לרבי ירמיה, מותר. גם במקרה כזה אפשר לצאת במקרה כזה מותר לצאת עם המוח הזה גם אם הוא לא קשור, מכיוון שגם על ידי כך שהיא עשתה לו מאחז כזה, ידית כזאת, עדיין האחיזה שלו מאוסה, ולכן אין חשש שהיא תבוא להרים וטלטל ברשות הרבים. איתמר נמי, הגמרא מביאה עכשיו סיוע למה שענה פה עכשיו רבי אבא, אמר רב נחמן בר הושעיה, אמר רבי יוחנן, עשתה לה בית יד מותר. כן, רב נחמן בר הושעיה בשם רבי יוחנן אומר, שאכן אפילו אם האישה הזאת עשתה למוח הזה שהיא שמה שם, עשתה לו ידית כזאת, בכל מקרה יהיה מותר לצאת לו בשבת לרשות הרבים, גם אם הוא לא קשור, כי כאמור, בגלל העיקרון שאמר רבא לעיל, שמכיוון שזה מאוס, היא לא תבוא לטלטל אותו. רבי יוחנן נפיק לבי מדרש בחלוקים עליו חבריו. מספרת הגמרא שרבי יוחנן יצא עם מוח באוזן לבית המדרש, הוא עבר דרך רשות הרבים, והמוח הזה לא היה קשור באוזן, והרי למדנו מקודם את ההוראה של רבי מרי יחזקאל, שאישה במקרה כזה לא תצא עם המוח שמא הוא ייפול, והיא תטלטל אותו ארבעון ברשות הרבים. ולכן, אומרת הגמרא, חלוקים עליו חבריו, באמת חבריו של רבי יוחנן חלקו עליו, ואמרו שאסור לצאת לרשות הרבים במוח כזה שהוא לא קשור. רבי ינאי נפיק בו לכרמלית, וחלוקים עליו כל דורו. כלומר, רבי ינאי יצא גם הוא עם מוח שבאוזנו, כן, או בסנדלו, אבל הפעם לא לרשות הרבים אלא לכרמלית, והמוחים האלה לא היו קשורים, ומספרת הגמרא, חלוקים עליו כל דורו, כל חכמי דורו חלקו עליו, כן, צריך לשים לב שלרבי יוחנן כתוב חלוקים עליו חבריו, פה רבי ינאי חלוקים עליו כל חכמי דורו, כלומר הוא עושה כנראה משהו שהוא קצת יותר חמור, הם טענו שאסור לו לעשות את זה. והתני שואלת הגמרא, רמי בר יחזקאל והוא שקשור לה באוזנה, איך עשה רבי יוחנן את מה שכאמור עשה, שהוא יצא עם המוח הזה לבית המדרש דרך רשות הרבים, עם המוח באוזנו כשהוא לא קשור, הרי ראינו את מה שאמר רמי בר יחזקאל, שברגע שהמוח לא קשור אסור לה לצאת עם זה, מכיוון שיהיה זה יכול ליפול, והיא עלולה לטלטל את זה ברשות הרבים, אותו חשש קיים גם לגבי גברים, אז אם ככה זה צריך לחול גם על רבי יוחנן. אומרת הגמרא לא קשיא דמי הדק אלא דלא מי הדק, מילים אחרות חוץ מאשר השאלה האם המוח קשור או לא קשור, יש כאן פרמטר נוסף, האם המוח הזה מהודק היטב באוזן שלו, אז אם זה באמת כן, אז מותר לו לצאת אפילו בלי לקשור, בגלל שזה מהודק היטב, וזה באמת מה שעשה רבי יוחנן, לכן אין חשש שזה ייפול, אם אין חשש שזה ייפול, גם אין חשש שיבוא לטלטל אותו. אבל בברייתא ששם שנה רמי בר יחזקאל, שאי אפשר לצאת אלא אם כן זה קשור, שם מדובר שהמוח לא מהודק ולכן חייב להיות קשור כדי לוודא שבאמת הוא לא ייפול, לא יהיה חשש של טלטול ברשות הרבים. ועוד למדנו במשנה, בפלפל ובגלגל מלח, מה בעצם עושים עם זה בפה, עם הדברים האלה? אומרת הגמרא, פלפל לריח הפה, כלומר לבטל ריח לא טוב שיש לה בפה. גלגל מלח לדור שיני, דור שיני זה לרפואת שיניים, במילים אחרות, זה עושה טוב למי שיש לו כאבי שיניים, מחלת שיניים, אולי בעיה אחרת, נפיחות בשיניים. וממשיכה הגמרא ומצטטת מהמשנה שלנו, ובכל דבר שנותנת לתוך פיה, כן, כמו שאנחנו זוכרים, המשנה אמרה שהיא צריכה לתת את זה אבל מבעוד יום. ומה הם באמת אותם דברים שמותר לתת מבעוד יום ולצאת איתם בשבת לרשות הרבים? מביאה הגמרא דוגמאות, זנגבילה אינמי דרצונה, כלומר אפשר לצאת עם זנגביל או עם קינמון, כן, למה? מכיוון שהדברים האלה משמשים לרפואה, אין חשש שהיא תוציא אותם מהפה שלה ותבוא לטלטל אותם, ומכיוון שזה נחשב לצורכי הגוף, אז ראינו שגם דברים כאלה כמו קמע, ראינו בסוגיות הקודמות וכו', זה לא נחשב למסוי, נחשב לתכשיט, ולכן מותר לה לצאת עם זה לרשות הרבים. עוד ראינו במשנה שלנו שם תותבת, שם של זהב, כן? אנחנו לפי הפירוש הראשון ברש"י שמדובר כאן על אותו עצם, כלומר שם תותבת, שהיא שם של זהב, ראינו רבי מתיר וחכמים אוסרים. הייתה המחלוקת האחרונה שהופיעה במשנה שלנו, שלפי רבי מותר לצאת עם זה בשבת, אבל חכמים אוסרים, למה?
מכיוון שן של זהב זה משהו מאוד מרשים, יכול להיות שהאישה תוריד אותה מהפה שלה כדי להראות אותה לחברה שלה. כן, בימינו זה לא נשמע כל כך סביר, אבל היום השיניים התותבות נעוצות היטב בפה, כנראה שפעם זה לא היה ככה. לכן עלולה לבוא לטלטל את זה בידה ברשות הרבים. אומרת הגמרא, אמר רבי זעירא לא שנו אלא של זהב, אבל של כסף לדברי הכל מותר. כלומר, כל המחלוקת זה רק לגבי שן של זהב, שהיא מאוד חשובה ומרשימה, וזה גם שונה לגמרי מהצבע של השיניים הטבעיות, לכן אישה באמת יכולה להסיר את זה כדי להשוויץ בפני חברתה. אבל אם השן עשויה מכסף, כנראה שבזמנם זה לא היה כל כך חשוב, מעבר לזה, זה גם די מוסווה בצבע של השיניים, די דומה לצבע הטבעי של השיניים, לכן לדברי הכל מותר לצאת עם שן כזאת בשבת, מכיוון שאין לה במה להשוויץ עם זה, לכן אין חשש שהיא תוריד את זה, ותבוא חס וחלילה לטלטל את זה 400 ברשות הרבים. וברוח זו גם רבי זעירא מקבל סיוע מברייתא, אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, בשל כסף לדברי הכל מותר, של זהב רבי מתיר וחכמים אוסרים. כן? וכמובן שהסיבה שרבי מתיר לצאת בשן של זהב זה מכיוון שלדעתו שן של זהב זה לא משהו שאישה הולכת להשוויץ לפני חברתה, כן? מה, היא תוציא את השן ותראה את החור שיש לה שם, כן? הרי ברגע שהיא מורידה את זה, היא מגלה את הפה שלה חסר השיניים. אז בעניין הזה מביאה עכשיו הגמרא עוד כמה תנאים שמסכימים לדעה הזאת של רבי, והכוונה כאן לאו דווקא לדעה במקרה המסוים הזה, אלא במובן העקרוני יותר, שאם באמת יש משהו שאישה, או כל אדם בעצם לצורך העניין, יכול לעשות, אבל זה יגלה את גנותו ברבים, זה דבר שיבייש אותו, אנחנו לא חוששים שהוא יעשה את זה, ועם כל ההשלכות ההלכתיות של הדבר הזה. אמר רבי ורבי אליעזר ורבי שמעון בן אלעזר, כולו סבירה לו, וכל מידי דמיגנא יבי לו את אליה חויה. כן, כולם, גם רבי וגם רבי אליעזר ורבי שמעון בן אלעזר, כולם סוברים שדבר שהאישה מתגנית בו, היא לא תבוא להראות אותו לאחרים, ולכן אפשר לצאת עם זה בשבת, אין חשש שהיא תטלטל אותו בטעות ברשות הרבים, אם היא תוריד אותו כדי להשוויץ לפני החברה שלה. מאיפה אנחנו באמת רואים שאכן כל התנאים האלה אכן סוברים כך? אומרת הגמרא, רבי עד אמרן, זה מה שלמדנו עכשיו, שהוא מתיר לצאת בשן של זהב, הוא לא חושש שהיא תוריד אותה כדי להשוויץ לפני החברה. רבי אליעזר, למה שלמדנו דתניא, כלומר למדנו את זה בברייתא הבאה, רבי אליעזר פותר בכובלת ובצלוחית של פלייטון. ראינו שרבי אליעזר פותר את אישה שהיא יוצאת בשבת עם כובלת, כן, זה צלוחית של פלייטון, זה מין בשמים כאלה שהיא קושרת על עצמה אישה, שאם היא לא תעשה את זה, היא תהפוך להיות למפגע סביבתי, מכיוון שיש לה ריח רע. ורבי אליעזר מתיר לה, לא רק שהוא פותר אותה, אלא אפילו מתיר לה לכתחילה לעשות את זה. למה? הרי מי יוצא עם זה? אמר רבי אליעזר, אישה שהריח שלה הוא רע. אם כן, מה, יש חשש שהיא תוריד את זה? היא תגלה בזה את הסיבות שבגללם היא יוצאת עם הריחות האלה, וזה כמובן יעשה לה גנות גדולה, לכן אין שום חשש שהיא תבוא להבליט את זה לאפר, כנראה תנסה להצניע את זה כמה שיותר. רבי שמעון בן אלעזר, איפה ראינו שגם הוא שותף לכיוון הזה, לדעה הזאת, לעיקרון הזה, דתניא, כלל אמר רבי שמעון בן אלעזר, בנושא של יציאה עם תכשיטים בשבת. כלשהו למטה מן הסבכה יוצא בו, למעלה מן הסבכה אינה יוצא בו. כלומר, כל דבר שהוא למטה, כלומר, אנשים לובשות אותם מתחת לכובע שלהם, אז באמת אישה מותר לה לצאת עם זה בשבת, מכיוון שמה פתאום, אין חשש שהיא תוריד אותו, שלהראות את זה למישהו אחר, מכיוון שאז היא צריכה להוריד את כל הקונסטרוקציה שיש לה על הראש, ולכן כך היא תגלה את שערה ברבים. מדובר כאן כזכור באישה נשואה, וזה גנאי לאישה כמובן להראות את שערה ברשות הרבים, לכן אין חשש שהיא תעשה את זה, ולכן מותר לה לצאת עם זה. אבל אם זה תכשיט שהיא לובשת למעלה מן הסבכה על הכובע, אם תכשיט כזה באמת אינה יוצא בו, היא לא יוכל לצאת עם זה בשבת, כי שם יש חשש, מכיוון שזה נשלף בקלות, יכול להיות שהיא תשלוף את זה כדי להשוויץ לפני החברות שלה, ועל ידי כך קם ועומד החשש שהיא תבוא לטלטל אותו ברשות הרבים. אז רואים מכאן שבאמת שלושת התנאים האלה, רבי אליעזר ורבי שמעון בן אלעזר, שותפים לקונספציה, לדעה הזאת, שאישה לא תשוויץ לפני חברה שלה, בדבר שגורם לה גנות.
עד כאן, מורה ורבותיי, הסוגיה ששייכת למשנה הקודמת, ואנחנו ללא שהיות מרובות עוברים מכאן הישר למשנה הבאה, והיא ממשיכה למנות דברים שלאישה מותר לצאת בהם בשבת. היא יוצאה בסלע על הצינית, הבנות קטנות יוצאות בחוטין ואפילו בקיסמים שבאוזניהם, הערביות יוצאות רעולות ומדיות פרופות, וכל אדם אלא שדיברו חכמים בהווה. כן? כלומר, המשנה כבר נותנת לנו פה עוד ממש רשימה ונסיבות שבהם מותר לצאת, אישה מותר לה לצאת כל מיני דברים בשבת. דבר ראשון זה סלע שקשור על הצינית, כן, סלע זה מטבע. אנחנו יודעים שהיו דינרים, היו סלעים, היו זוזים וכולי, אחד מהם מהטבעות שהיו שליחים באותה תקופה זה סלע שעשוי מכסף. לגבי הצינית, זה אנחנו נראה בגמרא. כן? בנות קטנות יוצאות בחוטין, ואפילו בקיסמים שבאוזניהם, כן? בזמנם, כמו בימינו, היו עושים נקבים באוזניים, שם היו נותנים עגילים, אבל את העגילים עצמם היו שמים שם רק ברגע שהבת הייתה גודלת, אבל בינתיים, כדי שהחור הזה לא ייסתם, היו ממלאים אותו במשהו שיתפוס שם את החלל שנוצר, חוטים או קסמים, ומכיוון שזה לא מהודק בתוך החורים, זה לא נחשב לחשש חציצה, ולכן אין צורך גם להסיר אותם לפני טבילה, לכן אין חשש שהיא תבוא לטלטל אותם ברשות הרבים, כמו שאמרנו, למדנו את זה לעיל בדף נ"ז שחוששים לגבי חוטי צמר וחוטי פשטן, לכן אפשר לצאת ולטלטל אותם בשבת. ועוד אומרת המשנה, הערביות, כלומר נשים יהודיות שחיות במדינות שבערב, יוצאות רעולות, יוצאות בשבת, שהן רעולות, כלומר שהראש שלהם מכוסה כמעט לגמרי, חוץ מאשר מגלים את העיניים שלהם קצת, כן? זה דבר כנראה, מה שהיה מנהג המקום, כמו היום, גם אז, ואז במקרה כזה, זה גם הופך להיות לחלק מהלבוש הטבעי, ולכן זה לא נחשב לתכשיט ולא למסוי, ולכן מותר לצאת עם זה בשבת. ומדיות, נשים יהודיות שגרות במדי, כן? מדי מפרס ומדי, כן? חלק מפרס, איתם, להם מותר לצאת שהגלימות שלהם פרופות, כן? פרופות הכוונה שהן לוקחות צד אחד של הגלימה שלהם וכורכות שם האבן, וקושרות עם זה את הצד השני בצורה כזאת, הגלימה לא נופלת. אז זה מין פטנט כזה, והייתי אומר שאולי יהיה חשש שמה היא מטלטלת בזה את האבן, או דברים נוספים שהיא שמה שם כדי ליצור את הבליטה הזאת בצד אחד שאותה היא קושרת בצד השני. לכן זה החידוש שבמשנה שאכן מותר לצאת עם זה, וזה כאמור לא נחשב פה לבעיה בהקשר הזה, כלומר אם היא שמה שם אבן או אגוז, כן, שזה עוד דבר אחד שהיו משתמשים בו לצורך העניין, אז זה נחשב ככפתור, זה לא מסוי, זה הופך להיות חלק מהבגד, ולכן מותר לצאת עם זה בשבת. והמשנה ממשיכה ואומרת לכל אדם, כן, כל אדם מותר לו לצאת עם רעלה ועם גלימה פרופה כזאת, אלא שדיברו חכמים בהווה, מכיוון שהמנהג שהיה מקובל אז שהנשים היו יוצאות ככה, כן, רעולות או פרופות, לכן המשנה מדברת דווקא על נשים, ועוד בעניין הזה של הפריפות, פורפת על האבן ועל האגוז ועל המטבע, ובלבד שלא תפרוף לכתחילה בשבת. כלומר, מותר לעשות פריפה כזאת על הגלימה, בין אם זה באבן, בין אם זה באגוז, בין אם זה מטבע, כן, אבל שתיזהר לא לפרוף לכתחילה בשבת עצמה, כן, וכמובן שאנחנו נראה בעמוד הבא, כן, קושיה על העניין הזה, מכיוון שמשמע לכאורה, שמותר לעשות את זה גם לכתחילה בשבת, מהסייפה רואים שאסור לעשות את זה, יש לנו פה קושיה, ואנחנו נידרש לקושיה הזאת כאמור בעמוד הבא. וכפי שראינו, שואלת הגמרא, מהי צינית? ראינו במשנה שלנשים מותר לצאת עם סלע שקשור, כן, על הצינית. מה זה הדבר הזה? אומרת הגמרא, בת ערה. הכוונה היא אישה שקיבלה מכה מתחת לעקב, אותו חלק של כף הרגל שבו היא דורכת על הקרקע, וכמובן שאם היא תדרוך ככה זה יסב לה כאבים. אז שם מותר לקשור סלע כזה לרפואה. ומכיוון שהסלע, ודווקא הסלע, לסלע, המטבע שנקרא סלע, יש דווקא סגולות בעניין זה כפי שנראה מיד, אז הוא לא נחשב למסוי ומותר לצאת איתו בשבת. ובאמת למה דווקא סלע?
מה ישנה סלע? למה דווקא המטבע הזה ולא מטבעות אחרים? אילם הכל מדדקו שעמה עללה, אם נאמר שהיא רוצה שם איזה דבר קשה, כדי שיגן לה על כף הרגל מכל מיני בליטות, אבנים, חצץ, קוצים וכולי, שהיא יכולה לפגוש במהלך הדרך, ליאבד לחספה, שתכין שם איזה חתיכת חרס בעניין הזה, שזה גם קשה ויכול להגן, לא צריכה במרכאות לבזבז איזה מטבע רב ערך כמו סלע. אלא משום שוכתא, כן, כנראה שזה מועיל מכיוון שהמטבע הזה עשוי מכסף. הכסף פולט במגעו עם האור, הוא פולט לחלוכית. הלחלוכית הזאת זה עוזר גם לריפוי של המכה שנמצאת שם. אם זה באמת כך, שואלת הגמרא לאיבד לטסה, אז שתעשה טס שלם שעשוי מכסף לשים שם. למה דווקא מטבע שזה כמובן שטח הפנים הרבה יותר קטן? אלא משום צורתא, מכיוון שעל המטבע יש גם צורה מסוימת, והיו אנשים שהאמינו אז שצורות כאלה גם הן מועילות לרפואה. אז אם ככה, ליאבד לפולסה, אז שתכין איזושהי חתיכת עץ ותשים שם את הצורה הזאת בצורה יותר ברורה, חרוטה, צורה יותר גדולה. למה היא צריכה דווקא מטבע לצורך העניין? אמר אביי, שמע מינא כולו מעלן לה, כן? מזה שהמשנה אומרת שצריך דווקא סלע לשים על הצינית, על המכה הזאת, אנחנו יכולים להסיק מכאן שכל שלוש התכונות שראינו, כלומר גם הקושי של המדע, גם הלחות שזה גורם וגם הצורה שיש שם, הן כולם ביחד נחוצות בשביל לרפא את המכה הזאת שם, ולכן חפץ שאין לו כל התכונות האלה, רק חלק ממנו, הוא לא מועיל, ולכן חפץ כזה נחשב כמסוי. אבל מכיוון שלסלע יש את הצירוף הנדיר הזה של התכונות שבאמת עוזר לשיטתם, ולכן זה לא נחשב למסוי, ויהיה מותר לצאת עם זה בשבת. ועוד למדנו במשנה שלנו, הבנות יוצאות בחוטים, כמו שאמרנו, חוטים ששמים באוזניים כדי שהבשר לא יחזור ויתחבר, והגמרא מספרת עכשיו איך נהג אביו של שמואל בעניין הזה, ותוך כדי כך אנחנו נראה את ההנהגות שלו גם בדברים נוספים. אבוה דשמואל לא שוויק לו לבנטי דנפקי בחוטין, ולא שוויק לו גניין גבי הדדי, ועבד לו מקוואות ביומי ניסן, ומפצי ביומי תשרי. כן? אז יש פה שלושה דברים כאמור שהגמרא מייחסת, מספרת פה, על ההנהגות של אביו של שמואל ביחס לבנות שלו. קודם כל הוא לא התיר להם לצאת עם החוטים באוזן. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא לא הניח להם לישון ביחד, כשהם היו כמובן עדיין בביתו, כלומר לפני שהם התחתנו, הוא לא הניח להם לישון ביחד זו ליד זו, כן, ודבר נוסף, הוא עשה להם מקוואות לבנות שלו כדי שהם יטבלו בימים של ניסן, הוא לא הניח להם ללכת לטבול בנהר, ומפצי הוא עשה להם גם מחצלאות, כן, כדי שהן תעמודנה על זה בזמן שהם טבלו בנהר, הכוונה שם הנהר בבבל, כן, אביו של שמואל כמו שמואל חי בבבל, כלומר הנהר שם נהר פרת, והוא עשה שם על הבנות שלו מחצלאות כאלה שבזמן שהם יהיו על הנהר, הם יעמדו על המחצלת ביומי תשרי. למה? מכיוון שהוא עשה את זה כדי שאם הם היו עומדות ישר על קרקעית הנהר, יכול להיות שקרקעית הנהר שהיא עשירה בתית, הייתה נדבקת ומתקשה, כן, לכף הרגל, ואז היה יוצר להם חציצה בטבילה. אומרת הגמרא עכשיו, לא שוויק לאו יוצאות בחוטין, והעננת הבנות יוצאות בחוטין. כן, ראינו ששוויק לאו, לא שוויק לאו, כלומר אביו של שמואל לא הניח לבנותיו לצאת עם החוטים שבאוזן. הרי אנחנו לא במשנה שלנו בדיוק הפוך, שבנות קטנות מותר להם לצאת עם החוטים האלה באוזן. למה אביו של שמואל אסר על בנותיו לעשות ככה? אומרת הגמרא, בנתי דאבוה דשמואל דצבעונין הבו. כלומר, החוטים שלהם היו חוטים צבעוניים, הרבה יותר יפים מהחוטים הסטנדרטיים ששמים באוזן. אביו של שמואל חשש שהם יורידו אותם בשביל עוד פעם להראות ולהפגין את יופי החוטים שלהם לפני החברות שלהם, ואגב כך עלולות לטלטל את זה כאמור ברשות הרבים. לכן הוא אסר עליהם. במשנה שלנו מדברת חוטים פשוטים, לא צבעוניים, ולכן אין חשש שהיא תבוא להשוויץ איתם, מכיוון שאין למעשה אין במה להשוויץ. לכן מותר לצאת עם זה בשבת. ולגבי ההנהגות הנוספות שראינו פה, יש פה הנהגה שנייה ושלישית של אבוה דשמואל,
גם זה אנחנו נראה בפרוטרוט, אבל כל זה ועוד בעזרת השם כחלק מהלימוד שלנו של העמוד הבא, דף ס"ה עמוד ב', ואנחנו עוברים מכאן הישר לפירושו המהיר והמשמח של רש"י הקדוש על העמוד. הנה זה מגיע. ולגבי הברייתא שמביאה גמרא בתור ראיה, שכן השאלה, מה שאמר רב בעמוד הקודם, שדברים שאסור לעשות אותם משום מראית עין, אסור לעשות אותם גם בחדרי חדרים, שהנושא הזה שנוי במחלוקת תנאים. אז הנה הברייתא שוטחן בחמה, מי שנשרו כליו בדרך במי גשמים, נשרו, לא נשרו, כן, לא נשרו לו הבגדים, אלא נשרו, הכוונה נרטבו במי גשמים, אבל לא כנגד העם, שלא יאמרו כבשן בשבת. הייתנא סבר דמידי דמשום מראית עין מותר בחדרים, זה דעתו של התנא קמא. אוסרים, אבל כאמור רבי אלעזר, לפי התיקון שיש לנו פה, ורבי שמעון, הם אוסרים, הם סוברים כדעתו של רב. בעניין של זה של המוח ששמים במקום המוצנע אצל האישה, עשתה לו בית יד למוח שבאותו מקום, מהו למשרי דילמה שקלה וממתא לה בידיים, דלא מאיס לאוחזה בבית יד שלה. אז לכן פסק שם רבי אבא, עשתה לה בית יד מותר, דלא אמרינן לא מאיס אלא אפילו בבית יד מאי, זה שיש לה בית יד זה עדיין לא משנה את הסטטוס, זה מאוס והיא לא תבוא להרים את זה. רבי יוחנן נפיק לבי מדרשי במוח שבאוזנו, שהיה זקן והייתה לו צועת האוזן מרובה, וחלוקים עליו חבריו מפני שלא היה קשור באוזנו והוא יוצא בו לרשות הרבים. ואת השאלה איך הוא עשה ככה, הרי במשנה שלנו אפשר ללמוד במפורש אם זה לא קשור אסור. אמרה הגמרא, יש הבדל אם המוח מהודק או לא מהודק. מסביר רש"י, דרבי יוחנן היה תוכב באוזנו יפה ומהדק ולא באי קשירה, ודרמי בר יחזקאל בדלא מהדק. לשון אחר מתלמידי רבנו הלוי מביא פה רש"י, דרבי יוחנן קשור הווה ובית מדרשו סמוך לביתו הווה, ולא הייתה רשות הרבים מפסקת. והתני רמי, והוא שקשור וכולי, וכי קשור, מיה אפילו לרשות הרבים מותר. ואמי כאמר לבי מדרשה ולא כאמר לרשות הרבים. ומשנה רבי יוחנן קשור ולא מהדק הקשר ולשון ראשון מיושב מזה. כן, יש פה סוגיה, פירוש אחר שמביא פה רש"י כאמור בעניין הזה, שנותן מובן אחר לגמרי למה שלמהלך בגמרא, אבל כאמור רש"י מעדיף את הפירוש הראשון, ובעקבותיו גם אנחנו. לדור שני לכל השיניים, זה מה שיוצאים עם המלח כאמור. ועוד אפשר לצאת דברים בפה ששמים מלפני כניסת השבת, זנגבילה, גינזירו, דרצונה, זה קינמון. לא שנו, מדובר בעניין הזה של השן של זהב, וחכמים אוסרים אלא של זהב שמשונה במראה משאר שיניים. דילמה מבזו לה ושקלה בהביה וממתיה, כלומר לא שהיא תרצה להשוויץ, אלא שהיא תבוא להתבייש, מכיוון שיצחקו עליה, כן, זה הפירוש של רש"י בעניין הזה. אבל של כסף שדומה לשאר השיניים, דברי הכל מותר, לשון רבותיי. ככה אומר רש"י, זה הפירוש של רבותיו של רש"י. ולי נראה טעמה דשל זהב משום דחשיבה ועתה לאחויה, היא יכולה לשלוף את זה ולהראות את זה לחברות שלה, זה הסיבה שאותה מעדיף רש"י. לכך אסור, אבל של כסף לא חשיבה ולא עתי לאחויה. וללשון רבותיי קשיא לי, אומר רש"י, אדם רבי שמעון בן אלעזר וכולי, והיא טעמה דרבנן משום דחייכי עלהו, מה ישנה רבי דכחשיב לרבנן נמי, לאו לאחויה חיישי. גם הם לא חוששים שהיא תבוא להראות את זה, מתוך להשוויץ, אלא שהם יצחקו עליה. ויש לתרץ דרבנן מייסר כאסרה מכל מקום, רבי מתיר דכסבר לא חייכו עליו ולא שלפה לו ומיהו, אבל אלה מייחש דילמה שלפה להם מחויה. כלומר, אומר פה רש"י, שבאמת זה לא אותו דבר, מכיוון שלפי רבנן בכל מקרה הם אוסרים, אבל לפי רבי, אם מקום שבו אין חשש שיבוא לצחוק עליה, אז יכול להיות שכן באמת יהיה מותר. ומיהו אבל אלמייחש דילמה שלפה לה משום מחויה, לא שלפה משום דלא מחויה גנות האלה, אין שום חשש שהיא תבוא לשלוף את זה גם, מכיוון שבמהות הדבר הזה הוא גנות לה. ומביאה הגמרא כאמור שלושת התנאים ששותפים בעיקרון הזה, שדבר שהוא לגנות לה, היא לא תבוא, לא חוששים שהיא תבוא לשלוף את זה.
רבי עד רבנן, דלא חייש דילמה שלפה, את שן הזהב, את השן התותבת. ורבי אליעזר פותר בכובלת, והוא קימנא דהי פותר מותר לכתחילה, הוא לא רק שהוא פותר אותה מחטאת, אלא ראינו שהוא מתיר לה לצאת ככה מלכתחילה, ואמר תמה, מן דרכה למיפק בכובלת, אישה שהיא חרה, ולא שלפה, הוא מאחל לגנותה, כן, לא תבוא ותשוויץ בדבר הזה שהוא בבסיסו, בגנות לה. למטה מן הסבכה, זה דבריו של רבי שמעון בן אלעזר, כגון כיפה של צמר יוצאה בה. זה לא חיישינן, דילמה שלפה ומחויה דמיגלה שערה, ומגניה בה שהסבכה נוי הוא לשיער, היא תתגנה, ולכן היא לא תבוא לשלוף את הסבכה הזאת. ובמשנה החדשה שהתחלנו ללמוד פה בעמוד הזה, עוד דברים שאישה מותר לה לצאת איתם בשבת לרשות הרבים, סלע, מטבעי צינית, נראה בגמר, נפרש בגמרא. בדות קטנות שמנקבות אוזניהם, והן עושים נזמים עד שיגדלו, ונותנים חוטים או קסמים באוזניהם, שלא יסתמו אוזניהם, לויה או לוויה. ואפילו רבותא כאמר, דאף על גבדלה בתכשיט נויו ארכה בעיו ולא מעשיו. ויש מפרשים חוטים שקולעת בהם שערה דאסרינן לגדולה, כן, כמו שלמדנו בתחילת הפרק שלנו, בדף נ"ז עמוד א', עתה משום דשכיחה באות טבילה, אבל קטנות דלא שכיחה באות טבילה, שרי, כלומר שמביא פה פירוש נוסף, שהחוטים האלה לא מדובר כאן חוטים ששמים באוזניים, אלא חוטים שקולעים בהם את השיער, אבל כאן אין חשש שמא זה יכול להוות חציצה בטבילה, מכיוון שמדובר פה בבנות קטנות, והן עדיין לא הולכות לטבול. כן, ככה מביא רש"י את הפירוש השני, אבל הוא מעדיף את הראשון. והלשון הראשון הגון מזה, חד הדקטנות נמי צריכות טבילה לטומאת מגע, גם קטנות שלהם צריכות לטבול, לא בגלל עניינים שבינו לבינה, אלא מכיוון שיכול להיות שהם נגעו בשרץ או בדבר אחר, והן רוצות לאכול טהרות, כן, משום טהרות, אז לכן הן צריכות לטבול. ואף נידות נמי שכיחות בו, יש מצב שגם בנות קטנות יכול להיות להם נידה, כדתניא במסכת נידה בדף ל"ב עמוד א', מעשה שאבי יטבלוה קודם לאמא, כן, ועוד מדקאמרינן אפילו לקסמים, איקה למשמע דחוטים נמי האוזניים קיימי, ואי חוטי הראש לא שייך למיתנה אפילו בקסמים, כלומר הקסמים והחוטים נמצאים באותה קטגוריה, אם ככה זה ודאי משהו ששמים באוזניים, מכיוון שעל השיער אין שום קשר לקסמים. אכן כאמור בגלל כל הסיבות האלה מעדיף רש"י כאמור את הפירוש הראשון, שמדובר כאן באותם חוטים וקסמים ששמים באוזניים לבנות הקטנות, באותם נקבים שהיו עושים להם באוזניים. ערביות זה נשים ישראליות שבערב, בארצות ערב, יוצאות רעולות דרך ערביות להיות מעוטפות ראשן ופניהם חוץ מן העיניים. וקרא לה בלשון ערבי רעולות, היינו הרעלות, דכתיב גבי תכשיט הנשים בספר ישעיה. מדיות, נשים ישראליות שבמדי. איך הן יוצאות? פרופות, שמתעטפות בטלית ותולה הרצועה בשפתה אחת כנגד צווארה, ובשפתה השנית כורכת אבן או אגוז וקושרת הרצועה בכרך, ואין הטלית נופל מעליה. כלומר הגלימה הזאת לא נופלת מעליה בצורה כזאת, זה מין כפתור תוצרת בית כזה שאותו קושרים בין שני הצדדים. פורפת כמו קרסים, כן, דמתרגמינן פורפין, כל המחבר, כן, קרסים, קרסי המשכן, כן, בשמות כ"ו. דמתרגמינן פורפין, כל המחבר בגד לחברו, קרי פריפה, ובלבד שלא תפרוף לכתחילה בשבת. ובגמרא פריך ואמרת רישא פורפת, דיברנו על זה שיש פה לכאורה סתירה מנעובי בין שני המאמרים האלה של המשנה. ובגמרא ממשיכה הגמרא ואומרת, בת ערה, הצינית הזאת, שמים שמה את המטבע שנקרא סלע, מה זה הצינית? מכה שהיא תחת פרסת הרגל וקושר בסלע לרפואה. דאקושה, אם נאמר שזה משום כך שהיא קשה ומגינה למכה מקוצים ויתדות דרכים, אז אם ככה אולי נשים שם חתיכה אחרת, כן, של חרס, אולי בגלל שוחטה, לחלוכית היוצא מן הכסף, ובגלל רויל ויפה למכה. שוחטה כמו דשטח תפי דאלו מציאות, ומשתכחין כנחושת דתענית, כלומר שוב, מדובר כאן על החלוכית הזאת שיוצאת כאמור, מהכסף, אם זה באמת ככה, ליאה בטסה, אז זה לוחית יותר גדולה, כן, מכסף, דקספא טיבא, למה לי אלא משום צורתא דטיבעא מעלי למכה ולא שוחטה, אלא כנראה זה משום צורה, אז אם ככה ליאבד פולסה,
שתעשה צורה יפה וחרוטה היטב, עיגול של עץ, ויצור עליו. אמר אביי, שמע מינא ממתניתין דנקת סלע, מזה שהמשנה שלנו מדברת דווקא על סלע ולא על אף אחד מהפתרונות היצירתיים האחרים שהגמרא הציעה פה משיקולים אלו שהם פורטו פה. כן, לומדים מכאן, כולו בהדדי מעלו לה, כולם מועילים, צריך את כולם, לאחי נקת סלע. דהיתנו לכולו אקושה ושוכתא וצורתא, גם קושי, גם את הלחלוכית וגם את הצורה, שלושתם ביחד, זה הופך את זה לאמצעי האולטימיטיבי לצינית, ולכן עם זה מותר לה לצאת ברשות הרבים, כי זה לא נחשב למסוי, ולכן נחשב לתכשיט. ואביו של שמואל לא שביק לו לבן תאכול, מפרש לקמן, טעמא דכולו. גניין גבי הדדי, לישן זו אצל זו בעודם בתולות, גם זה הוא לא הרשה להם, והוא כן היה עושה להם מקוואות ביומי ניסן, של מים מכונסים וסמוך לנהר, הוא ממשיך לתוכן מהנהר וטובלות שם, אבל לא בנהר עצמו. הוא מפצה ביומי תשרי, שטובלות בפרט, מפני הטיט שלא יהיה חציצה, נותנות המפץ תחת רגליהן. ולמה באמת הוא אסר בעוד שהמשנה התירה עם החוטים שבאוזן? כי החוטים של בנותיו של אבוה דשמואל היו צבעוניים, צבעוניים בחיש למשלף ולאחויה, כי זה חוטים הרבה יותר יפים, להם שם יש חשש שמה הבנות תבואנה לשלוף את זה ולהראות את זה לחברותיהן, מדובר כאן בסך הכל בבנות קטנות, ולכן עם חוטים צבעוניים הוא לא יורשה להם לצאת. המשנה שלנו שמדברת על חוטים פשוטים, איתם אכן הבנות הקטנות יכולות לצאת. וההמשך, מוריי ורבותיי, כן, בעמוד הבא, בדף סמכי עמוד ב', ועד אז שיהיה המשך לימוד שמח ומאיר, כל טוב, בשורות טובות, בריאות איתנה, ולהתראות בעזרת השם בקרוב ממש.